דניאל מיכלסקי נמצא בקפריסין, כן. שי מונדלי כן. נמצא בלונדון. מיכאל ושי, בוקר טוב לכם רבותיי. בוקר מתי טוב, מתי באים הביתה? כן, בוקר טוב. אני ב-27. ועוד שבוע פלוס. ואתה? אני ב-29. אהה, אוקיי, אז נתחיל עם הקרוב יותר. אתה מוכן כבר לבידוד? נפשית? מה זה? אני כבר בבידוד פה. אני כבר בבידוד פה 3 ימים. למה? לפני שאתה חוזר לארץ, אתה צריך לעשות בדיקת PCR. אוקיי. התגליתי כחיובי, ושלושת החברים שהיו איתי שליליים. חזרו. רגע, אז אתה כרגע חולה קורונה? אתה חיובי לקורונה? כן, בדיוק. הבנתי אותך, דניאל. ועשיתי שתי חיסונים, כן. ואנו בכלל לשאול אותך על בידוד בארץ, נהיה לי שאתה כבר, עכשיו אתה, זה הבוסטר כבר. אתה כבר מקבל את הבוסטר באופן טבעי. התקנו אותי, התקנו אותי כבר שיהיה לי בידוד גם בארץ, וזה הכל טוב. כן, אבל רגע, זה נורא מעניין. אתה עם שני חיסונים, אתה מחוסן לגמרי, וחטפת את הקורונה לדעתך בארץ או שם? שם, שם, 100% פה, 100%. 100% בקפריסין. איך זה קרה? תן לי את ה... אתה בטח כבר יודע איפה. אין, בחורות שם בחוף וזה, תאמין לי. אבל שווה את זה, שווה את זה. אני נהנה גם פה. אחי, אל תיכנס פה לפרטים, אנחנו בשידור חי באמצע הבוקר, אבל, אבל, אבל בכל זאת, תגיד, איך אתה מרגיש? וואלה, מעולה. יומיים ראשונים הרגשתי את האמת לא טוב, קיבלתי את התשובה החיובית ב-12 ליולי, ולקחו אותי לבידוד. שי, לונדון, אתה לא בבידוד, אתה לא חולה קורונה, אתה בסבבה, אתה חוזר בעוד 10 ימים פלוס מינוס. התשובה החיובית, חשבו אותי. רגע, מיכאל, תמתין, אנחנו עם שי. שי? שקר, איתכם. אוקיי, אתה בלונדון. כן, אני... הכל פתוח בלונדון, אתה לא חושש? לא, בשביל להגיע ללונדון צריך לעשות 4 בדיקות קורונה, כך שכל בסדר, וגם הולכים עם מסכות במרחבים הסגורים. לא חושש, לא. רגע, אבל אתה לא חושש מזה של בריטניה פתוחה לחלוטין? כן, כן, הכל פתוח כאן, הכל פתוח לגמרי. ואתה לא חושש? מה? אתה לא חושש? ממה? מלהידבק כאן? כן. אז מקפידים על מסכות במקומות סגורים, ברכבת התחתית שמים מסכות, ושאר המקומות בחוץ לא צריך מסכות. לא, מקפידים, אז אם מקפידים, אז לא צריך לחשוש. אז אתה עם מסכה בכל מקום סגור בכל מקרה, גם בלונדון. מה? אתה עם מסכה במקומות סגורים בלונדון. כן, בתחבורה הציבורית, כן, יש המלצה להיות, עם מסכות. הבנתי. אוקיי, שי, תודה. אתה חוזר אגב לבידוד, היית אומר שצריך לעבור לשיטה הבריטית גם אצלנו, ולפתוח הכל, או שדווקא להקפיד? אני חושב שבדיוק מה שקורה כאן צריך לעשות בישראל, כי הקורונה הרי לא הולכת להיעלם. ומה שקורה כאן זה מדינה הכי מחוסנת שיש, ממש כמונו. ונמאס להם פשוט, צריך לחיות לצד הקורונה. בסך הכל זה מי שנדבק, מי שמחוסן, מי שנדבק זה מחלה מאוד מאוד קלה. ואין טעם לסגור דברים, כי הרי זה לא ייעלם. וגם פה המדינה הזאת היא מאוד מאוד סגורה. בקושי מגיעים לפה תיירים רק ממדינות ירוקות כבר למעלה מחצי שנה. ועדיין יש פה קורונה, זה אומר שההדבקה היא מקומית, אז זה לא יעזור שיסגרו את נתב"ג. ישראל, אין מה לעשות, המספרים ילכו ויעלו, וצריך ללמוד לחיות לצד הקורונה ולפתוח הכל, ומי שלא יתחסן עד עכשיו, אז בעיה שלו, מה שנקרא. כן, כן. אנחנו לא צריכים לפעול בגללם. אוקיי, תודה שי, תודה דניאל, ביי, להתראות.